שחר, ספר לנו מה קרה פעם קודמת. ניצחנו את השדים. זה נחמד. זה היה קצר, אבל לא יותר מדי לעניין. לבוס שלהם נמאס מאיתנו אחרי קרב ארוך ומייגע. הוא החליט ללכת לעשות דברים אחרים בזמן שאנחנו מחסלים את כל הלוטננט שלו. אסוויל הידועה גם בתור בלק משהו. אסוויל הידועה בתור בלק משהו בזמן שאני פותח את הפתקים שלי. בלק וייפר. בלק, תודה. נפלה בצורה מוזרה, השדים לקחו לה את הנשק ואת השריון. מה, אתם לא לקחו? מה, אתם לקחתם? אני מתאר לו, אנחנו מסתכלו את הנשק. הבוט שלהם כתב לה את הנשק. לקחנו, אבל בצורה רשמית, השדים לקחו את זה יחד עם כל החפצים הקסומים שהם לקחו. אהה. וכן, חוץ מזה שהיא נפלה. אנחנו שרדנו, המשמר הספיק להגיע ולקרוא לנו שהכל בסדר. אנחנו רצינו לסיים את המנוחה הקצרה שלנו לפני שאנחנו עולים למעלה, ואנחנו רוצים לסיים אותה, ואז נעלה למעלה לראות מה קורה שם. אז בערך חצי שעה פנימה, מישהו דופק לכם על הכיפיים בחוץ ואומר לכם שאתם יכולים לעלות למעלה, אבל אתם מסיימים את המנוחה שלכם. שורט רסט. אוקיי, דו השורט רסט. אוקיי, הייתי צריך את השורט רסט הזה. כן, קודם כל גלגלתי את ה-D8 בשביל לראות אם אני מגלגל גבוה. וואו, איזה גלגולים טובים ב-D6. חצי HP זה מספיק טוב. רסט. אם אתה אומר. כן, אני אומר. מספיק טוב. אוקיי, ואני אנצל את היכולת הנהדרת שלי לארקיין ריקאברי. אתה יודע שאתה חושב את כל זה אוטומטית דרך השורט רסט, נכון? לא, ארקיין ריקאברי זה יכולת שהתחדשת בשורט רסט. אתה כל כך לא יכול להטיל קסמים, למה אתה משתמש בזה? לא, ארקיין ריקאברי זה משהו שאתה... לא, זה משהו שבשורט רסט אתה משתמש כדי לחדש קסמים. כן, זה משהו שאתה משתמש בשורט רסט. כן. כן, אבל אני אומר שהוא יכול ללחוץ על השורט רסט ולעשות זה תוך כדי, במקום לגלגל בנפרד. אוקיי. כמעט גררתי שדופל סייד אפקט לתוך האינבנטורי. למה? אני גם רוצה אחרי זה לעשות שורט רסט, אז... כמובן, קחי, מכיף. קח זמן. סיימתי אחלה. Thank you. הסבר שלך. אל תביאי לו לנשוך אף אחד. יש לך רק אפשרות של D12, את לא מולטי קלאס. נו. כן. אוקיי. הבנתי שהכנתי שילד פעמיים. זה גלגל רק אחד. כן, היא גלגלת אחד, את בוחן, מגלגלת אותם אחד אחד. או. מקסים. ממשיך לגלגל. אז תשכחי שבמנוחה ארוכה את מחדשת רק חצי. אז אם נשארתם 5 ואת רוצה שכולם יישארו לך לפעם הבאה, כמו עכשיו, אז אולי עדיף להפסיק לגלגל. אבל בחירה שלך. האמת שאנחנו גם ככה... טוב, אנחנו עולים מחר למבוך? יורדים מחר? כן, כן, מחר יורדים. אז עדיף חצי רק. אני על 42 hit points. יאללה, מספיק טוב. לא לחצת על שורט רסט, בסוף שם. אוי. חצי שוב על שורט רסט, ויותר חצי על רסט, שכחת לחוץ על רסט. כן, שהתחדש לי כל ה... כל ה... כל הדברים מתחשים בשורט רסט. כל הכלום. כל המלא דברים שמתחשים, כן. אוקיי. כעבור חצי שעה נוספת, מה אתם עושים? עולים למעלה, לראות מה קורה. מוותרים על הכיפה, סוגרים את הבור. מוותרים על שער המקדש, אוקיי. כן, מה נעשה שם? לבדוק את זה... לא רוצים לבדוק את זה? לראות מה קורה שם, כאילו? אפשר להיכנס לראות מה קורה. יאללה, בוא נבדוק את זה מהר ואז נעלה, סבבה. יאללה, בוא נבדוק את זה מהר ואז נעלה. אנחנו בודקים כל חדר בצורה זהירה ויסודית. שור. למה הוא חושב שזה קיר? זה בסדר. יש פה מלא מיטות.
אתם ניגשים לשם, יש חדר קטן, זה לא מיטות, זה סוג של שקי שינה משודרגים על הרצפה, חמישה מכל צד, וליד הצד המערבי של החדר יש ארבעה פסלים של פיטפינס. דרך אגב, אם יהיה לי בעשר דקות האחרונות, אם אנחנו מדברים על זה, אני ארצה להטיל דיטקט מג'יק, פשוט כדי... אוקיי, אין בעיה. פשוט כדי... אתה זוכר שהיום הוא לא יכול להטיע לך greater restoration? אני יודע. בסדר. אז אתה לא יכול להטיל את הלחש. למה לא יכול להטיל את הלחש? כי פיבלמן אומר שאתה לא יכול להטיל לחשים, בלי קשר לעובדה שיש לך... בלי קשר לעובדה שזה. אז אני לא יכול לעשות כלום. אני פשוט אינטליגנטי, אבל... כן, אתה יכול לעשות... אתה יכול לעשות investigation לפסלים של הפיטפינד, אם אתה רוצה. אני אעשה investigation. פסלים של הפיטפינד נמצאים פה. אוקיי. פה אתם רואים, אני חושב, הרבה אורות שמכבידים על החישוב של המפה הזאת. ורק רגע, אני רואה שיש לי פה איזו בעיה. אתה יודע, אתה לא חייב לעשות כל אור אינדיבידואלי. כן, אני יודע. אבל זה המגניב. ויש פה הרבה גופות של אצילים וקומנרס וכל הבא ליד, כולם מרוקנים מחיים. בוא נראה אם מרוקנים גם עם מטבעות. תזוק את זה, שיר... תמשיך להסתכל פה על הפסל מאחוריו באזור הזה, מה שיש פה בערימה הענקית כאן במרכז. אוקיי. בואו נעבור על הכל. החדר הזה שנכנסים אליו הוא בגובה של 30 פיט. אתם יכולים מכאן לראות סוג של מרפסות בקומה למעלה, משני הצדדים של החדר הכניסה הזה. כן, הרצפה מכוסה בנרות ויש שטיחים אדומים בכל מקום. בחדר המערבי יש פסל בגובה של 30 פיט של מה שנראה כמו אדם מחייך חיוך זדוני עם קרניים קטנות יוצאות לו מהמצח ופרסות במקום רגליים. זה שוב אסמדאוס? It's a fair guess. מהבסיס של הפסל ליד הרגליים שלו יש פחות או יותר זה מה שאתה רואה כאן. יש יד מאבן שיוצאת מהרצפה ומחזיקה עליה קערה ש... בואו נעבור לפה. אוקיי. מחזיקה עליה קערה שנראה כאילו מה שהיה שם היא קצת חרוכה מבפנים, אבל בפנים אין שם כלום. כנראה משהו בער שם לאחרונה ונעלם. וזהו. כן, יש פה... שטיחים תלויים על הקירות מתארים every kind of human debauchery you can think of. אמנות מקסימה. Yep. Seems great. טוב, בוא נראה. אני אחקור קצת את הפסל, נראה מה יש עליו. יש משהו סודי שלו, דברים סודיים, או... אתה יכול לגלגל רליג'ן? יותר התכוונתי לחקור אותו, כי לראות אם יש עליו מתגים סודיים או כאלה יותר. אינבסטיגיישן. לא, אתה לא מוצא שום מתגים, שום דבר כזה. אוקיי, נראה שם, אוקיי. טוב, ואז אני אעבור ואני אתחיל לראות בכיסים של האנשים יש משהו, לאט לאט. מה זה כאן? כן, רגנר הולך לחטט באחד הצדדים ומוצא שם דלת בפינה, וכשהוא פותח אותה הוא מוצא מה שנראה כמו ארון עם מדפים, ועל הרצפה יושבת מי שאתה כנראה יכול להניח שהיא עמליה קסלנטון. היא לבושה בבירור יותר מפואר מרוב האנשים פה, והיא פשוט
היא יושבת על הרצפה, הסמימה שלה מלוכלכת וקצת מושפרס על האדם. למדת שלה כמה כתמים בכמה גוונים של אדום שונה, והיא בוכה, והאיפור שלה כבר נוזל מזה מכמה שהיא בוכה. את בסדר, גברתי? היא מרימה את העיניים, מסתכלת עליך, ופשוט מייבבת, ואתה מצליח איכשהו לקלוט מהמילים שלה, הרסתם הכל. אנחנו הרסנו הכל, היו כאן שדים שניסו להרוג אותנו. כן, מה את מדברת? הכל היה עובד אם לא הייתם מתערבים. מה בדיוק היה עובד? מה אתם רוצים ממני? שאלתי, שתעני על השאלות. מה ניסית לעשות כאן? מה הטעם להסביר? כבר הכל עבוד. And they're a stupid dog. טוב, אם את לא רוצה לדבר איתנו, אולי תרצי לדבר עם בתי המשפט שלך. כן. אוקיי, בואי. אני מניח שאתה תופס אותה וגורר אותה משם? שור. אוקיי. אני אוהב לסיסטר ונסקורטר. בוא נראה. היא לא מתנגדת, אתה צריך להשקיע כוח כדי להרים אותה, היא לא מתנגדת, אבל היא מתנהגת כמו סחבה. טוב, אם את רוצה... אני יכול לסחוב אותה. כן, אם את רוצה להתנהג כמו סחבה, אז את כנראה תהיה כמו סחבה, ואני פשוט אגרור אותה על הרצפה, על הדרך. לא, היא לא, אתה לא צריך לגרור אותה, אבל אתה צריך להחזיק אותה כדי שהיא תעמוד. שור, אני אחזיק אותה שהיא תעמוד. תקשרו אותה. סכמח. שתוודא שהיא לא תנסה לברוח. עמליה, ספרי לי, מה רצית לעשות? אולי אנחנו יכולים לעזור לך? זה לא משנה, כבר הכל עבוד. אתם לא יכולים לעזור. הדרך שלך לא נכונה, אבל המטרה יכולה להיות נכונה. מה רצית לעשות? להחזיר את הבנים שלי. הילדים שלי. הבנתי. אני רוצה לומר לך דבר אחד. דבר ראשון, איך את יכולה לעשות דבר כזה לילדים שלך? זה סתירה פשוט. דבר שני, כנראה אפשר למצוא לזה פתרון אחר. זה לא משנה, הנשמות שלהם עובדות. הוא אכל את כולם. מי אכל אותם? כנראה השטן שהיה פה. השד. איך קוראים לו? את יודעת איך קוראים לו? או אחד קראת לו לפחות? שנייה, נתקע לי פה הממשק קצת. נתקע לי פה הממשק קצת. אוקיי, אני כותב את השם. שם קוראים, נתקע לי פה הממשק קצת. I'm reloading the application. נתקע לי קצת הממשק, I'm reloading the application. לא, נתקע לי פה הממשק קצת. איזה שם סתני. נתקע לי פה הממשק קצת, זה השם שלו. התואר שלו, I'm reloading the application. אה, נתקע לי פה איזה שם פרטי. אז הוא, I'm reloading the application. זה התואר שלו, זה הדרגה שלו. הבנתי, אוקיי. I'm reloading the application, נתקע לי קצת הממשק. קצת. שנייה. אתה קצת בסוף, זה חלק חשוב. סליחה. זה כמו תואר כבוד שיש לשפות שונות, כמו לדוגמה ביפנים שמוסיפים צליל בסוף, בשביל תואר לתאר מישהו, אז קצת זה אצל השדים והסתנים. אני לא יודעת איך קוראים לו, הוא בא לקחת את החלק שלנו של העסקה. חלק שלנו של העסקה. תגידי, חשבת אולי לדבר עם הגופים שאחראים על מעבר נכון של נשמות לעולם הבא במקום לדבר עם סטנים? זה לא משנה, הם לא עוזרים לנו, לא בהתחלה ולא עכשיו. למה התחלתם את כל הקשר איתם? לא הייתה לנו... הם לא באו ולקחו לכם את הילדים? לא הייתה לנו ברירה. מה, למה לא הייתה לכם ברירה? מה היה הסיטואציה? היא נחת עמוקות. Yes, you want your heart to be story to be heard. So, אם... אם אתם לא יודעים, אז לפני כמה שנים היינו בצרות כלכליות, וחיפשנו דרך לצאת מהם. ו... את הילדים שלך בשביל כסף, ואת קוראת להצלחים. בעלי עשה עסקה עם אזמודאוס.
להחזיר אותנו כלכלית בתמורה לנשמות של הילדים שלנו. אבל... ולא לקחת את בעלך. אבל היה לנו תקופת זמן הזה, והייתה לנו אפשרות לבטל את העסקה, כל מה שאנחנו צריכים זה לשלם את המחיר. הבעיה היא, והמחיר היה מגיע, הנשמה של אוסוולדו נלקחה מיד, אבל לשני הקטנים שלי היו אומרים ללקח רק ביום הולד 9 שלהם, שזה עוד 10 ימים. אז ניסינו לשלם חזרה את כמה ש... מה שקיבלנו כדי להחזיר את הנשמות שלהם, לשחרר אותם. והטקס התחיל, הסתנים שוויקטור שלח עליכם כנראה עצרו אתכם, והטקס התחיל, וכשהשטן הגיע, אז הוא פתאום אמר לנו שזה לא מספיק, שיש משהו חסר, למרות שהרגענו הכל וספרנו הכל כמו שצריך. הוא אומר שהוא צריך לקחת יותר מאשר את הנשמות שהובטחו לו, וויקטור הסכים להקריב את עצמו תמורת זה, וזה מה שהוא עשה. זה רואה אתכם מסתכלת לכיוון ההיכל הגדול, ובכל מקום שהוא צריך פה לא ראיתם את ויקטור, לא ראיתם גופה שלו, הוא לא נמצא פה. אבל אז השד לקח אותו, והוא אמר שאוסוולדו כבר אבוד, שאוסוולדו בגיהנום. אבל הוא הסכים לשחרר את התאומים אם הוא יוכל לקבל את שאר התשלום שלו. ואיך הכתר של משפחת מלרקין מתחבר לכל זה, או שזה סתם היה גניבה שהיא לא קשורה לשום דבר? כתר של מי? שלי. גנבתם לי כתר קריסטל יפה כזה, קצת שבור. אני לא יודעת, ויקטור התעסק עם החלק הזה, אני הייתי אחראית על הארגון הטקסי, על להזמין את האנשים ולארגן את הגלה. אתם הייתם גם את הכסף וגם את הנשמות כדי לשלם להם חזרה? יצא לך לעבוד עם שדים? אני שואל. לי לא יצא לעבוד עם שדים. עם סתנים. זה נורא יותר שמעתי שזה נורא יותר מלעבוד עם בירוקרטים. שמעתי גם. הבעיה עם סתנים זה שהם הבירוקרטים הכי טובים שיש. אז זה הכל היה נשמות פה. אבל לא היו מספיק. אינטרסטינג. כנראה שלא. היום לקחו הרבה מאוד נשמות, כנראה שזה הספיק. כנראה שלא, לא. אני מניחה שאני אדע עוד 10 ימים. אין עוד מה שאני יכולה לעשות. את צריכה לברוח. דרך אגב, שלחנו מומחה ללחימה בסתנים בסתנים. נשמור על הילדים שלך. היא לא מגיבה לזה. טוב, יאללה. אני ממליצה לך להשאיר אותם שם, עד שתוכלי להתפקח. את רוצה לראות אותם? אני לא חושב שהיא במצב, או שהיא צריכה לראות את הילדים האלה, היא נזק. אבל להשאיר אותה פה לבד? לא, אנחנו לא משאירים אותה לבד, אנחנו משאירים אותה עם המשמר. אוקיי. יאללה, רגנר מתחיל לגרור אותה למעלה. בואו רק נבדוק רגע את הדלת שם ממול. זמן שרגנר סוחב אותה למעלה. לופ. אני לא מוצא כלום על האנשים, אה? כולם... תכתוב בצ'אט. תכתוב בצ'אט / אינדי רווח 2. תמתין רגע. כן, אני מחכה עם לעלות. כאילו, קיצור של אינדיבידואל. אוקיי. 75? 2. 2, אוקיי. אין 75. הבנתי. אוקיי, רגע. שנייה. כשאתה מביא לי... אני חושב שזה שם של טבלה, לא... כשאתה מביא לי מפלצת עם CR 75, תגיד לי. אוקיי. אני יכול לבנות אחת.
בגרסה 5 זה יהיה קרב בלתי אפשרי. אינדיבידואל? קיצור, אינדי, כמו אינדיבידואל. עכשיו אינדי. IV כאילו? INDI. אוקיי. רק האינדי מאינדיבידואל. טוב. כמו מוזיקה אינדי. כן. פלאש אינדי, נכון? כן. שנייה, אני מנסה משהו בזמן שעושה את זה. אבריל רוצה ללכת עם אברוס לכיוון היציאה או עם שיר למעלה לבדוק את החדר שם? איזה חדר? יש מדרגות שמסתובבות למעלה בחדר המקביל לחדר שבו מצאנו את אמיליה. סלש השני. אני אצא. נכון, אבל הנה זה גלגל פה. כן. זה מה שאתה מוצא על כל האנשים פה. נראה. אני לא רואה כלום. 18 קופר, 18 סילבר, 4 אירידיום. המטבע המקולל של D&D. אלקטרום, לא אירידיום. אותו דבר. שני מתחילים ב-E ושני... תכף תגיד לי אילריום. אילריום. אילריוס. לא, אילריום, אילריום. שירות שלך לא טוב מדרגות, אתם יודעים, כן? אוקיי. אם מישהו רוצה להצטרף אליה למדרגות? שיר קורא לכם למעלה, יש פה היכל נוסף? זהו, אז מה ששיר מוצאת פה זה... אני רוצה להגיע עם איתה, אבל טוב, בסדר. מה ששיר מוצאת פה זה מרפסת מעל ההיכל שלמטה, ויש פה מספר ספסלים. כן. סבבה. אוקיי. גלגל דקסטריטי סייבינג תראו. אני מקווה שזה לא קורס. האמת אני מקווה שזה קורס, זה הפתרון הטוב יותר. כן. תני לי לבטוח איפה זה. אוקיי. אני מקווה שזה קורס. שיר נוחתת בום פה על על הרצפה, פרון חוטפת 10 בלודג'ני דמג' מהנפילה, כשפשוט הרצפה מתחתה קורסת. אוץ'. היי שיר, מה קורה? המרפסות למעלה לא בטוחות. מה את אומרת? I found out the hard way. בוא נלך מכאן. אוקיי. אתם עולים חזרה למעלה. עולים שלא פספסנו שום דבר בקומה הזו, ואז עולים שוב למעלה. אתה רוצה באמת לעבור על כל הקומה? אתה רוצה לומר לנו אם אנחנו מוצאים שם משהו? פשוט, במקום שנעבור על זה? אוקיי, אז הדבר היחידי שעוד לא ראיתם, ובואו ניקח רגע את כולם ושאנשים יפסיקו לשלוח לי ספאם בצ'אט. איך עוד מידו? אז אבריל, שיר, אברוס. רגנר, אמליה. וזהו, הדבר היחידי שעוד לא הסתכלתם עליו, זה הדלת הזאת פה. שהיא? דלת. אז לא. אוקיי. זאתי. תחי את הדלת. עומד לו בדרך לפתוח את הדלת. אוי, זאת. נפתח. אוקיי, אתם פותחים את הדלת למסדרון אבן, הוא עשוי פחות טוב מהמסדרון שממנו יצאתם. אני אראה להחזיר לפה כדי שכולם נראה את זה. וכשאתם נכנסים אתם רואים סרקופגים על גבי סרקופגים, כל אחד מהם עם איזשהו תבליט של אציל שמחזיק גביע עם סמל של שמש. טוב, אבריל, מבחינת עיצוב, אני לא אוהב את זה.
זה לא מתאים לאווירה שאנחנו מנסים להעביר כשגרירות הגמדים. יש פה עוד מסדרון. אוקיי. כן, מסכימה. בואו נעיף את הדברים האלה ופסלים של אבותיי במקום. אני חושב שזה יהיה הרבה יותר מייצג, וגם... לא רוצה שהפסלים של אבותייך יישארו בהר תחתית? שיהיה פה עוד עותק. זאת תהיה השגרירות שלי הרי. את רוצה לעשות עותק. אוקיי, תמתינו רגע שם. רן? כן. מה שבינתיים רגנר יעשה, הוא ייקח את האישה, הוא יחפש איפה שיש משמר בשביל לשים אותו במשמר, וודא שקיירו אסוף את הילדים, ואז הוא יחזור אליהם. אז תחזיר אותי לשם מתי שנראה לך כמה זמן שזה ייקח. אני מדיף לעשות את הכל ביחד, אם לא אכפת לך. לא. אוקיי. כזה. לא. למה? ציקים לי בחוץ. זה לא נחמד. Yes, that's not exactly what I intended, אבל that would do. זה יעבוד. Oh, משהו עובד פה. אז כשנתקרבים לקצה המסדרון פה, פשוט shimmers into being, מה שנראה כמו some ectoplasmic reincarnation של גבר. הוא נראה כאילו לבוש שריון פלייט רציני, מאותר, יפה, ולחגורה שלו יש עלה מאוד מרשימה. הוא מגולח, הוא די חתיך, והוא מסתכל עליכם בתהייה. Okay. אני מניחה שאתה לא אחד מסוגדי הסתנים שבאנו לחסל פה, כן? הוא שולף את העלה שלו ומצביע איתה לכיוונכם, כשהוא די אומר, תוכיחו לי שאתם לא אחד מהם. אנחנו לא אחד מהסתנים. מאנשי קאט. שיר מראה לו את הסבל של מלכת האורבים שטבוע על הגוף שלה. אני לא יודע מה זה אומר. זו סמל של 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 אדונית המוות שאחראית על המוות עצמו. איזה הוכחה אתה רוצה? תראו לי מה שאני מכיר. מה אתה מכיר? איפה רגנר? לא למעלה. או אבריל, יש לך סמל של אל גמדים משהו? אולי הוא מכיר? הוא לא מכיר את מלכת האורבים, אני לא זה. צריכים את רגנר. שנייה, בוא לא ניכנע רגע לאלימות, כמו שאתה רואה, אנחנו... לא ניכנע לאלימות. בוא ניכנע, לא ניכנע לאלימות, נדבר רגע על זה רגע. האם אתם באתם לשדוד את הקבר שלי ושל המשפחה שלי? לא, רצינו לדעת של מי הקבר הזה, ולוודא שאין פה אף אחד מסוגדי הסתנים. לוודא שאין פה עוד סתנים, נו... כן, ונפצעתנו בקרב מולם, אז אנחנו רוצים לוודא שלא ברחו, שאף אחד לא ברח לפה. ומתחבא. אני הוא קלדון קאסלנטון, וזה המוזלים של המשפחה שלי. ביגון. רגע, המשפחה שלך הייתה... אתה הבן הבכור? לא, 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 הוא כנראה עתיק יותר. רגע, מה המשפחה שלך עשתה בתקופה שלך? אנחנו... יש לי מידע, יותר מידע על זה. כן, אנחנו שירתנו את המדינה, את העיר. אנחנו, רבים מאיתנו, שירתנו את סיאמורף. סיאמורף? היסטורי כדי לדעת מי זה? רליג'ן. רליג'ן כדי לדעת מי זה. אוקיי. איפה הכהן שלנו? כאילו, רק היה לנו כהן.
הכהן עושה עכשיו את הדבר הנכון, הוא לוקח את האסירה לכלב ומוודא מה שקורה עם הילדים. כל הכבוד לו, למה הוא עושה את הדבר הנכון במקום לעזור לנו? רגנר אדם טוב. אין מה לעשות. רגנר אדם טוב. אין לך מושג מזה סיימוף. אם אני משאירה את הנשקים שלי פה, אתה תביא לי להסתכל? אני אפילו אשאיר את כל התיק שלי, כך שתראה שאני לא יכולה לקחת שום דבר איתו מהדברים שלך פה. אני לא אוהב אורחים לא ידועים בקריפ שלי, ואז דרך הקיר, ואפילו ליד אברוס. טוב, תקשיב, אני אסביר, אני יודעת ממה אתה יכול לעזור לי, הצאצאים שלך כנראה, ההורים שלהם עשו עסקאות עם סטנים ועכשיו הם תהי תקועים בלי הורים, אתה תרצה לפגוש אותם מתישהו ולעזור להם ללמוד על הדרכים יותר טובות מלעבוד סטנים? גלגל פרסוויז'ן. למה אין לי אינספיריישן? האם זה כישלון להשתמש בסורסרי פוינט האחרון שלי? אני אגיד לך שאני לא באמת, אני לעתים רחוקות מתייחס לפרסוויישן כסטרייט אפ כישלון או חיסרון, אז אני אתן לך להחליט. זאת אומרת, אתה... על בסיס מה הוא אמור להחליט? על בסיס מה זה שהוא לא נראה כאילו זה יצבן אותו. אני אנסה שוב, היא רוצה לשכנע אותו. זה לא מאוד תורם, אבל אוקיי. אני אנסה שוב. אוקיי. הוא מסתכל על שיר צאצאים שלי? איזה צאצאים שלי? שני ילדים, תאומים. הם היו די המרכז של כל הסיבה שהייתה את פלישת הסטנים לפה, והעובדה שמחוץ לדלת של הקריפט שלך יש מקדש שמוקדש לאסמדאוס. אני מסוגל להבין למה ההורים אפילו יהיו מוכנים לסת לתת מסתנים ולהציל את הילדים שלהם. למרות שאני אישית לא הייתי, I would never condone such a thing. גם לא מבין. אתה תרצה לחנך אותם על דרכים טובות יותר? אני יכול ללמד את מה שאני יכול, אני פשוט, אני מוגבל לבית קבורה הזה. פה הגוף שלי נמצא, פה הנשמה שלי נשארת. למה הנשמה שלך נשארת פה? למה אתה לא עובר הלאה? מישהו צריך להגן על המקום הזה. הוא לא עשה עבודה ממש טובה. But your soul not be bound, your soul should be free. יש לך מקום להמשיך אליו. יש לך מקום טוב יותר הלאה. אתם אומרים... תן לקחת את האחריות שלך. אתם אומרים שהמשפחה שלי הפכה לקצתנים ואתם עצרתם אותם? בגדול כן. האם זה ה... בגדול, אנחנו עצרנו אותם. לא, העניין של להפוך לקצתנים. יש סיפור עמוק, כמו שאתה מבין, שכל הדברים שם הם, לא, הם קרו עם דברים רעים ולא נכונים, אבל הם קרו. אבל הסיפור מסובך. האם אתם, המסע שלכם הוא להשמיד את כוחות הרוע וללחם באפלה? זה תלוי, יש לחלקנו דבר הרבה יותר ספציפי. אצלי לדוגמה, אני לרוב מתעסקת בבעיות של... מעבר של נשמות וקליעה של נשמות ונגד גניבת נשמות. את רואה שהוא קצת מתעצבן על זה שלא מסוגלת לענות על שאלה של כן ולא, אלא משכת לזה תשובה ארוכה יותר? כן, כן. כן, בסדר, כן, כן, אנחנו כן. אנחנו נגד רוע. הרוע, אנחנו נגד רוע. אנחנו נגד כל מה שרע ובעד כל מה שטוב. גלגל פרסוויז'ן ביתרון. כן. אברוס פה הוא צייד של ליצ'ים. אני אגלגל, לא, אתה צריך לגלגל, לא? אני אגלגל. אתה דיברת. אפילו לא שותה ליצ'י. ליצ'י, אלט. האם זה יצא ביתרון? כן. רן, תגיד לי אם זה יוצא ביתרון, כי אני לא רואה. כן, זה יצא ביתרון. הוא מסתכל עלייך ובוחן אתכם, וחושב על עצמו, ואז הוא מסתכל שמאלה וימינה ועושה כזה... ואתם רואים את הרוחות חוזרות
דרך הקיר נעלמות. ואני מאמין שהמטרה שלכם נכונה וטובה. אני מוכן לתרום את המעט שיש לי לעזור לכם. ואם אתם יכולים להעביר לי מתישהו את... להביא את הצאצאים שלי לפה, ואני אוכל להכיר אותם. והוא מחווה לכיוון הסרקופג שמשמאלו, ואז מסתכל עליכם, כל מה שבפנים, תרגיש חופשי לקחת. בבקשה, אל תיגעו בשאר הקברים. והוא... אין בעיה. שניה. תודה. סרקופג שמשמאלו זה פה, לא באזור הריק. יש פה סרקופג, שגם כמו שאר סרקופגים יש תבליט של איזשהו אציל, גם, וזה גם לבוש בשריון מאוד מרשים, עם עלה חגורה למותן שלו, וגם הוא מחזיק גביע עם סמל של שמש עליו, והפנים עשויים מספיק טוב שאת יכולה לראות שזה מאוד דומה לקהל הדורון. היא בודקת מה יש בפנים. אבריל, את רוצה לעזור לנו להרים את זה? כי אנחנו לא בדיוק חזקים. כן, נכון. אבריל, בואי תעזרי. כרגע ארונות במצב שוכב כאילו. כן. בואי תעזרי, אבריל. אז אבריל ניגשת לסרקופג. אני חושב שזה באמת החלק האחרון, אז אפשר רגע לצאת מבו. היא ניגשת לסרקופג, ודי בקלות, פרינטינק, וזאת המכסה הצידה. בתוך הסרקופג יש בעיקר אבק עצמות. מי שלא היה קלדון הזה, הוא מת כל כך מזמן שכבר שלד לא נשאר. אבל יש שם פלייט ארמור במצב מצוין, מבריק, ועלה שמדי פעם אתם רואים, מדי פעם זה נראה כאילו היא קצת זורחת באיזושהי הילה קטנה שככה פועמת. זה יכול להיות מאוד נחמד לרגנר. זה לא קצת גדול לרגנר? זה בסדר, הוא יכול להתאים את זה. או, נכון. הוא נפח מדהים, לא ראית מה... נפח מושר. לא ראית את הדברים שהוא עזר לעשות לי על המגן עם הסמלים הקדושים? הוא מאוד טוב בזה. או, זה ממש יפה, כן, הוא עושה עבודה טובה, אז... בוא ניקח את זה. אוקיי. טוב, אני... פותחים את הפורטבל הול. נו, בפרסים. אחד, שתיים, ושעה! אוקיי. אוקיי, בוא נעלה. רגע, תסגרו את זה. תודה רבה לך בחור, אני אנסה למצוא אותם בזמן. הסצנה הבאה, אז אנחנו רואים את רגנר פשוט מנהנדלינג עמליה במעלה המדרגות לתוך המרטף. הראש שלה מושפע כלפי מטה, היא לא מתנגדת. היא יודעת, זה די ברור שהיא יודעת שהיא כבר הפסידה, ומה שהיא יכולה לעשות כרגע זה איכשהו לצמצם השלכות ונזקים כלפי הילדים שלה. וכשאתה עובר דרך המרתף, יש שם כמה, עדיין כמה שומרים, כולם עם סמלי משמר רשמיים, לא שכירים של הקאסל לנטרנס, הם בודקים את החביות, הם בודקים את הארגזים, יש איזה שניים, אחד נראה לבוש פחות משוריין, ואחד אחר לבוש באיזושהי גלימה מפוארת. שניהם עומדים ליד הדלת ברזל הגדולה בצד השני של המרתף, מנסים לפתוח אותה איכשהו. גם קצת מסתבכים עם זה. וכשאתה עולה למעלה, אז אני חושב שאתה, בדיוק כשאתה מגיע ללובי כניסה של הווילה, אז אתה רואה שם את סילברהנד, ועוד לידה עומד מישהו שהוא לבוש בגלימות קוסם, בגלימות נוחות, יש לו אפילו מתן נחמד שהוא מחזיק כרגע ביד באחיזה הפחית, נראה שהם מדברים, וחוץ מזה יש עליו גם סמל מאוד יפה, את ה-Badge of the Watch, שאני פשוט מאוד אוהב את החפץ הזה, אז תראו חפץ מגניב. כן, באחלה של חפץ קסום. כן, הוא חפץ קסום. איפה התמונה שלו לכל הרוחות? אני חושב שזה יעבוד. כן. או,
נחמד, הוא נראה טוב. כן. והם שניהם מדברים והם עוצרים ומסתכלים עליך כשאתה מגיע. ומסביבם נראה שבאמת שומרים וקוסמים וכהנים מסתובבים הלוך חזור מדי פעם גם, וזה נראה שהם הם מדי פעם פשוט עוברים שני חבר'ה עם אלונקה לאיזשהו נקודה מסוימת בבית, לחדר אוכל או למעלה, וחוזרים עם גופה מרוקנת מנוזלים. ומובילים את החוצה. אוקיי, אני אגש אליהם איתה. גבירותיי, רבותיי, אני אקוד כדאי לסילבר ליף, לסילבר אין. ואני אגיד, זוהי עמליה, אחת מהאחראיות הראשיות כאן לטבח הנוראי שהתבצע כאן, היא עודדה בפניי ובפני חבריי על מעשיה. אתם יותר מוזמנים לקחת אותה ממני. כשאתה מציג אותה, זה מהבעות פנים שלהם, שלהם, זה די ברור לך that she needs no introduction. הם יודעים מי היא. Just for the record. וסילברהן מסתכלת עליך ואז מחווה לכיוון השף הזה, אומרת אדון רגנר, אולי אתה לא מכיר, פילאריאן נורקווינל, המייד סיבלר של ווטרדיפ. אני כאן לא כדאי. יש, איפה החברים שלך? הם כרגע למטה, מעבדים שלו. שנייה, היא יוצאת לפני זה, היא פשוט ככה מסמנת, נוקשת נקישה שכולם שומעים, ומחווה עם העיניים כמה תנועות מהירות, שני שומרים פשוט באים ולוקחים את הקאסלנט החוצה. מעולה. הם למטה, עושים בדיקות אחרונות לראות שלא נשארו שום שרידים של השדים שהיו כאן, הם כחלק מהם ברחו, כמו שהבנתי. וגם מדי פעם אתה רואה עוד איזה שומר של המשמר גורר החוצה, שומר שלה עם לבוש של הקאסלנט, עם הסמל שלהם. כן, שמנו לב לשד אחד שהיה שם. נפטרת ממנו, אני מקווה. אני לא יודעת. ובעיקרון ויירה, סליחה, בלקסטאף עדיין עוסקת בזה. איפה החברים שלך? כמו שאמרתי, הם למטה עושים סריקות אחרונות לראות שלא נשארו עוד שדים שם למטה. אתה רואה מישהו, נראה כמו איזה בן אדם או חצי אלף, יוצא מאיזשהו חדר, מאיזושהי דלת וסוגר אותה אחריו, ופחות כולם, שניהם מסתכלים עליו, והוא לבוש בגלימה לבנה מכף רגל ועד ראש, קצת אפילו מכסה את הראש שלו, ושניהם מסתכלים עליו, והוא מניד את הראש לשלילה, ועובר לאיזשהו חדר אחר. שנחכה להם? אני אצטרף אליהם ברשותך, רק רציתי קודם כל למסור אותה למשמר, להשאיר אותה שם זה לא בא בחשבון. מה עם הילדים? הם טופלו? כן, שלחתי את המשמר למצוא אותם, הבנתי ש... זאת אומרת, לקח לנו קצת זמן למצוא אותם, התחברו כנראה טוב. הם גם, כמו כולם, מפונים החוצה. הבנתי. אם כך, אז תסלחי לי, אני אחזור לקבוצה שלי לראות שהם מסתדרים, כן, אתה יורד, אז הם ממשיכים לדבר. אתה די פוגש אותם באמצע המרתף כשהם עולים בדרך חזרה. אוי. רגנאו. מעולה. היי. נתנו לך שריון חדש. אני די אוהב את השריון שלי. אבל... תסתכל עליו, אולי תאהב אותו יותר. אוקיי. קיבלנו אותו במתנה במיוחד. מתנה במיוחד, זה משהו של נגד לחימה ברוע. אני מסתכל על השריון הזה, מה זה השריון הזה? אתה תראה עוד מעט. אנחנו בוא נעלה, נפרוס, נראה לך את זה בבית. כן, כן, בכל מקרה, בוא עכשיו. אנחנו אולי נצטרך אפילו לתת עדות, אני לא הספקתי לשאול אותה, אבל... עדות? נפלו בשד למעלה? אם היא...
אם הגבירה קאסלנטר תעמוד בפני משפט, יכול להיות שנצטרך לתת עדות במשפט, אלא אם כן... לא, כן, דיברתי על השד, לא על המשפט. הגיוני שנצטרך לעמוד למשפט, כי אנחנו בערך העדים היחידים שנשארו לראות מה קרה פה. והיא אמרה את הכל בפרצוף שלנו. יש לנו את הבחור, איך קוראים לו? גרנד סיבילר? כן. הוא עד. יש גם את הרווין שהוא עד. כן, אבל היא סיפרה לנו הכל הפרצוף. כן, ייתכן גם ש... רגנר, מצאנו רוח של אחד מהאבות שלהם, שהוא רוצה לעזור ללמד את הילדים שלו טוב, את הצאצאים שלו. כן, הוא זה שנתן את השריון הזה. כן. או, אתם אומרים שיש כאן רוח רפאים. רוח של אחד מהאבות שלהם. זה בסדר? דיברתי איתו, אני לא חושבת שצריך למהר את המעבר שלו לעולם הבא? אוקיי. אני עדיין לא אוהב שהם מסתובבים פה, אבל בסדר. כן, זה לא בסדר, אבל... זה מקרה פרטי, הילדים חשובים יותר, קודם כל שיחנך אותם ואז הוא יכול לעבור. אפשר לחנך את הילדים ואז אפשר להעביר אותו. כן. אוקיי. טוב, את, אני יודע, מאמינה של מלכת הרובים, אז המילה שלך כאן בעניין הזה, אני אקבל אותה. תודה. טוב, בסדר גמור, אז בואו נעלה למעלה. מה היה השם של האל שלו? אברוס, אתה זוכר את השם של האל שלו? אוקיי, עדיין אנחנו צריכים לעשות דיון על זה, ואני הולך לדבר איתך על זה כשנחזור הבית. כן, אנחנו נדבר, אמרנו שנדבר. נכון. שנייה, אברוס, אגיד לך את השם של האל, תגיד אם אתה יודע מי זה. סימור, אתה מכיר אל כזה? סימור. סימור? סימור. סימור. אני מכיר אל כזה? גלגל רליג'ן בחיסרון. למה בחיסרון? כי זה טלפון שבור. שור. וטימור, סימור, לא בטוחים. רגע, עשיתי היסטורי, לא רליג'ן, שנייה. רליג'ן בחיסרון. כן, כן, אני עכשיו מגלגל. רליג'ן... לא יודע, רשמתי סימור, יש מצב שאתה הייתי. או שזה היה טימור. יכול להיות שזה היה טימור. לא, אתה לא מכיר את זה. לא, אני לא מכיר אותו, או שזה לא מוכר או שמשהו כאן בתרגום עבד. זה כנראה עתיק. יכול להיות. זה עתיק, יכול להיות, לא יודע. טוב, לא נורא. אולי אני אקרא אחת וגם עדית, לך תדע. כן. יכול להיות. טוב, בסדר. יאללה, עולים למעלה. ובסיכום של, אוקיי, בואו נחזור, נדבר עם סילברהנד, אנחנו חותכים לחדר ישיבה. הפינתי עם הרובה וכולם נכנסים, סילברהנד קודם, אחרי זה המייד סיבלר, אנחנו רואים גם את הגרנד סיבלר נכנס, גם את טריסבן, גם את ארווין, כולכם נכנסים, סילברהנד דואגת לך להתיישב מקדימה על הספה הגדולה והרכה, נותנת מקום גם למפקדים של המשמר לשבת, ואתם רואים את הרגע עושה מין כזה ככה? ואז חוזרת, כן, הגברת ספר תהיה איתנו עוד מעט, ואז היא מסתכלת סביב לכולם. איפה חברתנו לבושת השחורים? חברתנו, היא לא שרדה, שתפס אותה ורוקן אותה, השטן הגדול. זה שברח. כן, זה שברח חיסל אותה. הגופה שלה אצלנו כדי להעביר לה למשפחה שלה, את יודעת למי צריך להעביר? אני חושב שאולי רק רגנר קולט לרגע את המייקרו אקספרשן של סילברהנד שרואים שהחדשות האלו לא נעימות לה, אבל היא שומרת על רשת פנים רצינית. אני אדאג לזה. אנחנו נעביר לך את זה אחר כך. אנחנו נעביר לך את זה אחר כך? אני אדאג. היא למטה במרתף? לא. לא. לא רצינו להשאיר אותה שם. לא רצינו להשאיר אותה שם. אז איפה היא? יש לנו פורטבל הול שם. אנחנו עוד נדבר על זה. ואז מין כזה, יש מה שנשמע כמו רעה מתפוצץ בתוך החדר, ועוד מה שנראה כמו הבזק של ברק, ואיר הספר מופיע. היא אמרה שאני שואף. היא פשוט מופיעה בחדר, פחות או בין הספה לאח,
ומסתכלת מסביב, ואתם רואים שהשיער שלה קצת מתד, קצת פזור, בבירור יש, יש קצת כתמי בוץ ו- ואולי דברים אחרים על הלבוש שלה, המגפיים שלה מכוסים בוץ עד לפחות עד הקרסול, וזה נראה כאילו באמת היא לפני שנייה נגבה את הזיעה מהמצח שלה, והיא מופיעה ופשוט היא פשוט עוזבת את המטה והוא נשאר לעמוד, והיא עושה מין כזה שד מעצבן שחררתם, אה? כן. אני לא רוצה להגיד שאנחנו שחררנו. כן, אנחנו... היינו חיסלנו את כל הלוטננטס שלו בזמן שהוא ברח. כן. אם כבר לא היינו... אם לא היינו כאן, רוב השדים למעשה היו שורדים. והשד הזה היה יוצא בכל מקרה, כי הוא לא היה קשור אלינו. זה שטן, זה לא שד. לפחות זה. טוב. היו לו הרבה, הרבה משרתים שהיינו צריכים לעבור כדי להגיע אליו. אני יכולה להשלים את החלק שלי, אבל אני חושב שהגבירה הפתוחה פה יודעת את כל הסיפור. כל מה שחסר. ואז סילבר הנד ככה מקחקחת בגרונה ואומרת, ובכן, קיבלתי את ההודעה שלכם ש... שטיפלתם בבעיה העיקרית ואפשר לבוא לנקות, והגענו קצת זמן לאחר מכן. ואז אנחנו עושים קאט, אנחנו רואים שוב את הקרב המרתף של אתם פשוט מנסים לזוז, להימנע מהחצים, לנסות לדחוף את הסטנים למקום אחר, לתכנן, להפעיל טקטיקה של מי חוטף מה כדי לשרוד יותר, ואנחנו רואים את השטן הגדול הזה עם הכנפיים, והוא קצת גמלוני וצנום לעומת מה שאתם מצפים, הוא פשוט מסתכל על הכל בקצת כאילו הנאה או שעשוע, ואז זה משהו שהדמויות לא יודעות, אבל הוא ככה מסתכל על, על הסטנים האחרים, אנחנו שומעים סוג של voice over כי אף אחד לא מדבר, אתם יכולים להתמודד איתם, נכון? והארניאס, הסטניות מסתכלות עליו חזרה, כמובן אדוני, אין בעיה. ואז הוא כזה פוף, והדבר הבא שאנחנו רואים זה אותו מופיע בחצר של הווילה, מסביבו שדה של גופות, של לפחות אנשים נראים חסרי הכרה, והוא מסתכל מסביב, השמש קצת מתחילה לשקוע, והוא פשוט מרים את הידיים שלו מסביב, ואנחנו רואים, בהתחלה נראה כאילו הדשא מתחיל לעלות קצת, אבל אנחנו רואים שזה פשוט אנרגיה ירקרקה מבחילה, ונשמות שבויות זורמות אליו מכל... יצור אציל וקומנר, הוא פשוט הולך ועל כל כמה צעדים שהוא עושה בחצר עוד כמה ונשמות נשאבות, ואז הוא מסתכל למעלה וכזה פוף ופוף, הוא מופיע בחדר ריקודים, וגם שם פשוט כבר מתחיל לשאוב את הנשמות מכולם, ואז אחרי שומעים את הקרקרות מתחילות להגיע, ו... הוא מחייך קצת, ואז הוא מסתכל דרך החלון ורואה את הקרקרה של סילברהנד, והיא מגיעה והיא מסתכלת עליו, הוא מסתכל עליה, ואז הוא נעלם, אנחנו רואים, עושים קאט אליה בקרקרה, והיא גם כזה שיט, נאט אגן, והיא מהר מאוד מטילה איזשהו לחש, ורואים אותה גם ככה עוצמת העיניים וחושבת לרגע, והשד, השטן מופיע על ה... מופיע שוב בחצר, ואז מעליו בעוד הבזק ויירס מופיעה מרחפת באוויר, מצביעה עליו עם המטה, והוא עוד טלפורט מבזיק לכיוון ההרים, והיא פשוט מתחילה לרדוף אחריו. Hmm.
ואז אנחנו רואים עוד כמה סצנות של סילבה הנכנסת עם המפקדים של המשמר, עם כל השומרים, מתחילים, יש קרב קטן ביניהם לבין השומרים של קאסל לנטרן עד שהם נכנעים ומתחילים לפנות את כולם. מישהו אומר משהו על לקרוא לכל כהן קלמבור שכרגע זמין וערני. ותוך איזה שעה האזור מתחיל, השומרים מאגפים את כל הווילה, סוגרים את הרחובות, מגיעה פמליה של אנשים לבושים בגלימות לבנות, ואנחנו רואים ככה עוברים אחד אחד את כל האנשים על הרצפה וכזה, לא, אין מה להציל. ואז ככה הווייר מוסיפה, כן, הוא נעלם לי איפשהו באזור ההר, שם כבר, זה פשוט נורא מעצבן כשהיצורים האלה מטלפרטים כרצונם החופשי, וכשאיבד אותו בהר הוא יכול להיות בכל מקום, ואני לא התכוונתי להתחיל לחפור את אנדר מאונטן. אנדר מאונטן! הוא באנדר מאונטן? הוא יכול להיות אולי בתוך ההר, אולי הוא ניצל את ההזדמנות וברח, אולי הוא עבר לסקולפורט, אולי בתוך ההר, באמת שאין לי מושג. אם הוא בתוך ההר, לפחות זה אומר שיש לנו נקמה. עוד צרות. טוב, אנחנו נדע לפקוח עין. עכשיו אנחנו יודעים איך הוא פועל, אפשר להתעטל בו יותר טוב. כן. הוא תפס אותנו שאנחנו היינו פחות מוכנים, אבל, ופחות עם כוח, ואנחנו נוכל לטפל בו אם נתקל בו. שוב. אנחנו נדיר שאנחנו מגיעים למצב של כזה מצב נועד. יש לו כוחות. כן. כן. הוא הטיל פיבל מיין על אברוס, זה למה הוא מדבר מוזר. כן. מצחיק, אה? אז זהו, אז פחות כל הקוסמים בחדר מסתכלים על אברוס. תהיה לך פיבל מיין. כן. בדרך כלל כשהלחש הזה מוטל, אנשים הופכים למקרה הטוב זחלים. אני המקרה הממש טוב. הוא חזק, יש לו מוח זה. ואז ורק ככה מסתכלת עליך, יש לך את הכתר המוזר הזה. אכן. פתרון מעניין. זה עובד. צריך לזכור אותו. כן, כן, ביוטפול. אבל אתה בטח עכשיו לא מרגיש הכי... לא... הכי קשור למרחב, הכי מודע למה שקורה כאן. לא. אתם רואים את אבורס, כאילו המוח של אבורס, לפעמים אתם פשוט רואים אותו כזה בוהה, ואז אתם רואים אותו כאילו חוזר לעצמו? Like a weird puppy sometimes. וזה גם יותר עניין של לפעמים פשוט ככה... אתם רואים את המבט שלו מתחיל לסטות הצידה, כאילו סתם בוהה במרחב איזושהי נקודה לא ברורה, הוא פשוט מאבד קשר עם המציאות, עד שהוא מצליח לשלט על עצמו. כן, זה היה יום לא קל לכולנו. כן. אבל אנחנו אלה שיצאנו מזה במזל. או עם ידינו על העליונה. הבנתי פה ממר ירנליס שמצאתם את החפצים הגנובים, שאפשר להחזיר אותם לבעליהם. זה העניין, אני חושבת שהם הקריבו את כולם לסטנים כי הם נעלמו מהחדר אחרי שבגרעינו את הסטנים. זה נראה כאילו חלק מהאנשים בחדר הלב צונח לתחתונים כזה. באמת, כל מה שנגנב. כן, זה ככה זה נראה, אלא אם כן מישהו הצליח להעביר את זה בלי שראינו בזמן שאף אחד היה באזור חוץ מהסטנים בצורה אחרת למקום אחר. שזה לא סביר. זה נשאר, זה הכתר שלקחנו איתנו כדי לוודא שהוא לא יילקח. כי הוא שלנו, אבל חוץ מזה לא רצים לגעת. אתם רואים את סילברהנד פשוט מניפה את היד שלה באוויר לרגע, וזה נראה כאילו איזושהי ריפל במציאות עצמה מופיע באמצע האוויר. היא פשוט מושתת היד שלה פנימה, הכף יד שלה נעלמת, וכשמוצאת אותה החוצה היא שולפת איזושהי רשימה, ואז הריפל כזה נעלם. מסתכלת עליה? או וואו, אנשים יהיו ממש מוצבנים, ואז מין כזה, וזה מתעכל באש. טוב,
הכתר יהיה הוכחה מספיקה, אבל אני חושב ש... ממה שהבנו, האשמה בעסקאות עם סלנים זה יהיה מספיק בשביל להפיל את הקאסל אנטרנס. מה יקרה לאחוזה שלהם? אני מניח שהגרנד סיבלר ככה מתיישר רגע. החקיקה מאוד שצריך להתבצע חקירה מלאה לתוך העסקים שלהם, האחיזות שלהם, איך כל העניין הזה קרה מלכתחילה. זה כנראה ייקח קצת זמן. פרפרים אוכלים צוף? כן. אני יכול להביא בקשה בנוגע לקאסל אנטרים? אולי, תלוי מה הבקשה. מצאנו בקריפט שלהם אחד מהאנססטורס שלהם מלפני מלא זמן, והוא ביקש לפגוש את הצאצאים שלו כדי שהוא יוכל לראות שהם באמת גדלים לדרך של אור ולא של סטנים כמו שקרה עכשיו. קודם כל, כל האחוזה הזאת היא סגורה כרגע כזירת פשע פעילה, אבל אחרי זה אנחנו נוכל לבחון את העניין. הוא מסתכל... אני מבקש שזה ייכתב, כי זה מאוד חשוב לחינוך שלהם שילמדו דרכים טובות ולא את מה שההורים שלהם עשו. הוא מסתכל לכיוון... לכיוון סילברהן. מה עשינו עם הילדים? כרגע אחד האנשים שלי איתם, ליווה אותם החוצה. אחוזת נוער. טוב. במידה ותצטרכו את העדות שלנו בנוגע למה שקרה כאן או למה שהגבירה אמרה, אתם תוכלו ליצור איתנו קשר, אתם יודעים איפה אנחנו באחוזה, ואם לא אז דרך קסם סנדינג פשוט תוכלו ליצור קשר עם כל אחד מאיתנו. אנחנו כנראה נצטרך אתכם כדי לעדות, כנראה נצטרך לפחות את הכתר, לפחות לזמן מוגבל, כמובן שלא נרצה לשלול ממך את הרכוש שלך, הוא מסתכל לכיוון אבריל. אבל הוא physical evidence בחקירה. כמובן, מה שתצטרכו אני מבינה לגמרי. היי, לפחות יש את ריזבן ו ארווין בתור עדים שראו באמת את כל האוצר שם. הוא ראה את האוצר וידע שזה שם. כן, אני חושב אפשר לשמוע את ארווין בולע רוק, שהוא בצד מנסה... שנייה. שהוא בצד מנסה בעיקר לא... שלא שימו לב אליו, אבל טריזבן אומר, כן, אנחנו ראינו את זה בעצמנו. הכל נראה above board. ואז המייסיבלר, נורקווינה, מרים את הכל. מה נעשה עם כל ה... פוץ, אני ספרתי לפחות חצי מהצולה העירונית פה, ולפי מה שהכהנים אומרים, להחזיר את הנשמות שלהם יהיה מאוד מסובך. אתם רוצים אולי להוציא באונטי על השטן הזה? זו הצעה טובה. אני בכל מקרה הולכת לצוד אותו כי הוא פגע בי אישית, אבל... יש לכם שם בשבילו משהו? בוא נראה אם ויירה יודעת. דרך אגב, שמתי לה את זה כמו שצריך? לא, עוד לא. יש לכם שם? אסמדאוס. לא, זה לא היה. אולי לא נצוד אותו, אולי לא נצוד אותו. זה לא היה. לא, שיר אומרת, טוב, אז צדים את אסמדאוס עוד 3,000 שנה אחרי מספיק אימונים. 3,000 שנה. פשוט עושים, איך קוראים לתהליך הזה? אנחנו פשוט, אני אתחיל ליצור קלון לכל אחד מאיתנו כדי שנמשיך לחיות במשך עשרות מאות שנים. עד שנהיה חזקים מספיק לחסל את אסמדאוס עם 500 קלונס לכל אחד מצוידים בציוד קסום ברמה הגבוהה ביותר. רואים כזה פשוט כזה מיליון אברוסים כזה עם חרבות כזה מתחמקים ממיליון מכות איתה. כן, אם למיטב ורה אומרת, אם אני זוכרת נכון, זה היה טיטיבילוס. טיטיבילוס? כן, אחד הסגנים של אחד מאדוני הגן, ה-Nine Hells. איך אנחנו כותבים את זה? כמו שזה נשמע. אחד האדונים של ה-Nine Hells. זה לא נשמע ככה, אבל אוקיי. מה? זה לא נשמע
נכון? הוא אחד, הוא אחד מהסגנים של הדימן לורדס. אה, הוא סגן של דימן לורד. סגן דימן לורד. הוא סגן קטן עלינו. הוא גם לא משהו שהייתי ממליצה לכם להיפגש לבד בסמטה אפלה, אבל הוא... אבל מה שאולי לכם חשוב פה, זה לא היה אסמודאוס. סטיל הנסטי בגר. אני צחקתי. אבל נהדר. אם אנחנו... הנה, התקנתי דפיט אופוננטס. הנטי דווירס. סילבן, אני מסתכלת עליכם. אם אני יכולה לקבל את הגופה של בלק וייפר חזרה? רוצה את זה פה מול כולם בחדר הזה? או מגיש לך מקום שבו את רוצה שנניח אותה? משהו שייתן כבוד לגופה שלה? תחזיר אותה עכשיו, תביא אותה עכשיו. אברוס כזה פותח כזה יורד, ואתם רואים אותו כזה... אבריל! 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 אבריל כזה ביד אחת! כזה... מניחה אותה. התקופה הגלימה שלה מוסתרת. כן, היא מוסתרת בגלימה שלה כאילו... אני מניח שאתם עושים את זה עם קצת כבוד. עם הרבה כבוד. בזמן שאתם עושים את זה, אתם רואים ככה את סילבה הן מפשפשת בגלימות שלה, מוציאה איזושהי תיבה אחת שנראית משובצת יהלומים, מסתכלת עליה רגע, מחזירה אותה למקום, מוציאה אחת שהיא גם ככה תיבה קטנה משובצת יהלומים, אבל קצת בקונפיגורציה אחרת, מחזירה אותה, שולפת שלישית, גם בקונפיגורציה אחרת, ואז היא מחזיקה אותה... כאלה יצרה. מה? כמה קופסות כאלה יצרה? היא מחזיקה אותה וכזה חושבת לרגע, ואז משום מקום, פשוט תדומת. תיבה גדולה מופיעה באמצעה, פשוט נופלת משום מקום לתוך החדר. והנה גם, תיבה משובצת יהלומים, נראית כאילו... אתם יכולים כנראה לקנות אחוזה טובה אם אתם תמכרו את אבני חן האלו. והיא פותחת אותה, אתם רואים תיבה גדולה, ריקה, בערך בגודל של בן אדם, אולי קצת קטן יותר, והיא מבקשת שתוכלו רק להניח אותה בזהירות בפנים. אני נדאג לשם. No problem. מניחים אותה. אז אתם מניחים, צריך קצת לקופף ולקפל, אבל אחר כך זה נסגר. היא כבר ככה זה, אבל בסדר. כן, והיא קצת תופסת שוב את התיבה שלה, מסתכלת על התיבה הגדולה, ונראה כאילו התיבה פשוט נופלת דרך המציאות ונעלמת. אני גם אנסה את המיטאפ כשאני מוצאת אותו לנסות לשחרר את הנשמה שלה, אם זה עדיין אפשרי. אני מאוד אודה לכם. אני רגנר פשוט יגיד לה כשהוא ישים אותה שם, היא נלחמה באומץ. אני... כן, אני מאמינה לזה. It was the first full opponent, but there are too many of them. טוב, אז אני מניחה שאם... סיבה היא מסתכלת על הגרנד סיבלר, אני מניחה שאם נצטרך עוד משהו... יש לכם את הכתובת שלהם. אני חייבת לדעות ש... נגרם יותר נזק סביבתי ממה שציפיתי. ציפיתי אולי לקצת יותר עדינות, אבל גם למען גם לא ציפיתי לקאט של סטנים מתחת לעיר שלי. גם אני לא ציפיתי לקאט של סטנים, בגלל זה הייתי בלי לחשים כשנפגשנו בהם. זה לא בלדורס גייט או משהו כזה. כן, לא ציפיתי לזה. בלדורס גייט נקראים ככה כי יש שם בלדור? זה סיפור ארוך. לוק אפ בלדורן. אבל כן. הכל התחיל בשנת 1400. לא עכשיו אברוס. הרבה לפני, הרבה לפני. טוב, אני צריך עכשיו לחשוב מה אני עושה עם כ-100 אצילים ומשרתים שלהם שנהרגו בלי דרך חזרה. ושלושה מלצרים דופלגנגרים של הפונדק הזה. קצת נרתעת לאחור כשאת אומרת את זה? דופלגנגרים מסתובבים בעיר? יש שלושה מלצרים שהם היו ב... איך קורא לפונדק הזה של הפתקן הזה עם הבור שמוביל... היונינג פורטל, הפונדק הכי מפורסם בפורגוטן ריאלמס? זה, כן. רגע, דורנן מעסיק דופלגנגרים? הוא הסיק, עבר. עבר. אני אולי צריך גם לדבר איתו על זה.
וככה מסתכלת... אני מאוד מופתעת שאני אני מאוד מקווה שיש לו גם פח שהוא מימי, כי זה מאוד מגניב. היא מסתכלת על ויירה וכזה, מצמצמת את העיניים שלה, ויירה מסתכלת ככה בחזרה. כן, אני יכולה לדבר איתו, והיא תופסת את המטה שלה, אלא אם כן צריכים אני עוד משהו. תוודאו שאתם מודיעים לנו, שאתם יכולים להודיע לנו גם מרחוק אם אנחנו צריכים לבוא להביא עדות, כי אנחנו כנראה במבוך. כן, סנדינג עדיין עובד. המבוך! ואתם רואים ככה את ויירה... כבר בזבזתי לך שם דרגות ממעגלים גבוהים. אתה מסתכלת החוץ דרך החלון, ואז אתם רואים שהיא מין כזה פוף בענן כסוף, ואז פוף שוב מחוץ לחלון, ואז היא כזה מסתכלת למעלה. מה שנוסף, אני רוצה ללכת לישון. כן, סילבן ככה נשענת על הספה, מסתכלת על לחם, מסתכל... איפה אברי מחזיקה את הכתר? אצלה. השגתם את הכתר שלכם, אני מניחה? כן. עכשיו אולי... האמת יש... רגע, יש לי טלפון, סורי, זה כנראה אוכל. אפשר אולי לראות על מה הייתה כל המאומה? כן. מוציאה אותו ומחזיקה. כן, הוא נראה שלם, הוא נראה... עכשיו הוא נראה ממש כמו גוש קריסטל אחד, שאיכשהו עוצב לצורת כתר, ולא משנה איך מסביב אותו, הוא מנצנץ. מרשים. זה הכתר של המלך מלאר. כן. כן, בהחלט הכתר של המלך מלאר. אז את מתכוונת להקים את השבט מחדש? כן. בדיוק חשבתי להוציא הודעה לכל ראשי הקלנים האחרים. ואיפה השבט הזה הולך לשבט? פה למטה. אנדר מאונטן. את הולכת להכשיר מחדש את המצודה הגמדית בפנים. כן, ואפילו יותר מזה. מה שנצליח לנקות, אני לוקחת. יהיו לי כמה דברים להגיד על כמה את לוקחת, אבל אם את מהווה חציץ בינינו לבין החלאות שנמצאות שם למטה, יש שם מה לדבר. כן, אנחנו כנראה נצטרך לדבר על הסכמי מעבר מהפונדק. שגרירות. כן, אני מצטרף שגרירות, מעבר. ואז עולה למחשבה ומחייכת. גמדים. עולה למחשבה ומחייכת. אני בטוחה שדורנן לא יהיה מרוצה. שמי לא יהיה מרוצה? דורנן. הרפתקן הזה כן בפונדק הזה שאני שוכחת תמיד את שמו. יכול להיות, אבל אני תמיד מצאתי את זה מוזר שמישהו יכול להיות אחראי למעבר למקום ש... הוא למעשה פורטל לאזור אחר, וזה מישהו פרטי. מיסי מעבר נלקחו על גשרים ושערים רומתיים ממוריאל, זה לא דבר חדש. את הגשר ששייך למישהו, והוא פשוט אומר אני אשלח עליך את הטרול אם לא תשלם. בדרך כלל הבעלות לפי מה שאני יודע היא יותר של המקום עצמו, או לפחות של הממשל, אבל... לפעמים זה מקום פרטי. כפי שאתם אולי יודעים, זה לא בדיוק שכל החוף החרב, או בטח שלא כל הממלכה, היא ארגון אחד מאוגד. ההשפעה שלי נגמרת איפה שהקירות של ווטרדיפ נגמרים. וכל מקום אחר, גם אם אני צריכה לעשות משהו, זה ברשות שאר האדונים. אבל הפורטל נמצא בווטרדיפ. נכון. ודורנן הקים עליו עסק. ולמיטב דעתי, הוא אפילו הקדים את הזמן שלי בעיר הזאת. הוא עושה עבודה נהדרת בשמירה על המעבר. נכון שהוא גובה תשלום עבור זה, אבל זה לגיטימי לגמרי. אני חושבת שנוכל לעשות איתו איזה הסכם וניקח אותו לעבוד בשירות הממלכה. מה הוא לוקח על המעבר עכשיו? 10, 15 גולד? הוא כנראה יעלה את זה כשהוא יבין שמקימים המלאכה מתחת וזה המעבר הראשי לשם. אז כדי למנוע את זה פשוט ניצור אותו איזה הסכם. אם זה מדרך היחידה להגיע אל הממלאכה שלך, אז את כנראה תצטרכי להגיע אותו לאיזושהי הבנה. או איתכם, במובן של אולי להלאים את המעבר. למה שלא תשתמשו פשוט בסקולפורט וזהו? כן,
כן, בדיוק רציתי לשאול, מה, הבנתי שסקולפורט, זאת אומרת, שהזן אתר נוטרל, וסקולפורט היא עכשיו סוג של עיר ללא חוק, מה, יש לך תוכניות לגבי זה? אין שם עדיין את הגולגלות. אני לא יודע. הן די שונות אותי. פעם אחרונה שהיינו, עדיין היו שם גולגלות. כן, יש הרבה מה לסדר שם. אז עיר מלאה חלאות וגולגלות. פיירבול! לא, צריך למלא את זה בגמדים. העניין הוא שאנחנו לא יודעים כמה גולגלות יש שם. תמיד אפשר לזכור קבוצת פלוגת פלדינים וכהנים לטפל בהם. פשוט נראה מה גודל הנזק שמחכה לנו שם, ונראה כמה אנשים אנחנו צריכים להביא. הם לא מהווים לנו בעיה בהתחלה, הם לא אכפת להם שאנחנו עושים, כל עוד אנחנו לא מפריעים לחוק שלהם. רק נתחיל את החוק שלנו, אבל לפחות ננקה את זה מהבייסיקס של הבעיה, ואחר כך נתקדם הלאה. למשל, אל תשכחו שיש שם כבר טלפורטיישן סירקל. זה נכון. יש להם טלפורטיישן סירקל שאנחנו יכולים להשתמש. המקום כרגע לא נמצא בבעלות אף אחד, נכון? בבעלות הגולגלות ואנשים שגרים שם. זהו, המידע האחרון שיש לכם, שכנראה לקחתם מגרי פורס, פורס גרי, אתם התחלתם לבלבל אותי, זה שפורס גרי שולט ברוב האזורים של קומה 3 ועל המנהרות העיקריות לסקולפורט, אבל הם לא נכנסו פנימה. ועדיין יש שם כמות מסוימת של פורעי חוק וכמובן פליימסקולס. ואני מניחה שכל מי שגר שם בסקולפורט ישמח להפוך לנתיב מסחר ראשי. זה יכניס להם הרבה כסף, והם כנראה יסכימו לזה. כן, סקולפורט לא בדיוק נבנתה כדי להיות מקום של חוק מסודר. אנשים לא הולכים לשם בשביל זה. הכל אפשר לעשות עם מספיק זמן, כוח וכוח אדם. ואפשר לדבר עם הגולגולות. שמעתי סיפורים על ברדים שיכולים לדבר עם דברים. בהצלחה עם זה, כשזה מתחיל לדפוק על הכניסה למסולות, תבוא לדבר איתי. אוקיי. אני חושב שהעסקים שלנו נגברו בינתיים. מישהו זוכר מה רציתי להגיד לה לפני שהתקשרו אליי? הייתי בן... לא, לא אמרת לאף אחד מאיתנו מה רצית. כן, אתה אמרת שאתה רוצה משהו, וזהו, כאילו. עוד לא התחלנו לחלוק את המוח שלנו. לא, חשבתי שהתחלתי להגיד משהו, ו... אחר, לא כל הגמדים חושבים אותו דבר. מה, מי אמרת את זה? רגע, השיחה שלנו הייתה קודם על כתר. שתי שיחות, על הכתר. ועל הקלנים של הגמדים. ועל הקלנים של הגמדים. כן, הכתר, הקלנים והמעבר. אחד מהם רצית להגיב עליו? אנחנו לא יודעים מה. קלנים... לא, רק שיודיעו לנו מתי מסיימים עם הכתר שנוכל... אתה חזרת אחרי שאמרנו שאנחנו הולכים להודיע לכל הקלנים על ההכרזה. היא לא לוקחים מכם את הכתר, הכתר שייך לאבריל, אבל הם אמרו שהם באיזשהו שלב כנראה יבקשו אותו בשביל החקירה או המשפט. כנראה לתצוגה באיזה. אוקיי. אני מניח שאירן ששיתפנו אותם בכל מה שהיא אמרה לנו, נכון? ואתה לא רוצה, ואין צורך שנחזור על זה מילה במילה. מי שיתף עם מי? את מה אמרה? זוכר שהקאסל אנטרית אמרה, בעלי הקריב את עצמו, אנחנו עשינו את זה, כל הסיפור שהיא סיפרה לנו? כן, אוקיי. כמו זה. או משתפים אותם. אנחנו בעד מה שטוב ונגד מה שרע, אז אנחנו רוצים שמה שטוב ידע את מה שרע שקרה. כן. מנסה לאמץ את הגישה. כל הכבוד שיר. אוקיי. שור, טוב, אז כן, אז העסקים שלנו כרגע לפחות יסתיימו. נהדר. יופי, זה הזמן ללכת לישון ולפתור את האבורוס מפיבל מיינד מחר. כן. אוקיי. כן. לא. אבורוס, תתחיל להעתיק קסמים בבקשה. האם אבורוס משאיר על עצמו את ההדבנד כשהוא הולך לישון? רגע, אין שם מלא כהנים באזור שיכולים להסיר את זה ממנו? כן, אתה רוצה לשלם להם? אני ממש צריך להציג את זה על הראש, אבל... אתם יכולים לבקש מסילברנד שתעשה את זה, הוא חטף את זה בהגנה על העיר. כל בסדר. אנחנו
אנחנו נעשה את זה מחר ונסגור את הפית. אברוס לא ישן עם הכתר עליו. למרות שאברוס לא ישן, אברוס עושה מדיטציה, אז זה לא באמת מאוד משנה. זה אברוס עושה את זה מדיטציה על הראש. כן, מדיטציה על הראש פשוט. אוקיי. מה אתם עוד עושים עם היום? הולכים לנוח ולישון. לפני זה, רגנר לוקח את שיר לשיחה באחד מהחדרים. הוא סוגר את הדלת. אומר, טוב שיר, תקשיבי לי טוב, מה שאת עשית עם הילדים האלה, זה היה מחפיר. את... אין לי אפילו מילים לזה. מה את חושבת שעשית שם? לא זאת אומרת, רציתי שהם ילמדו על מה שקרה ושידעו להיזהר עם מי שעשה את זה. אוקיי, יש... שיר, אני אדבר אלייך מאוד מאוד לאט, אוקיי? ואני מקווה שתצליחי להבין. לילדים יש דרך מסוימת שצריך לפנות אליהם, את מבינה? במיוחד כשצריך לבשר להם חדשות מאוד מאוד רעות. לא עושים את זה בום בבת אחת אחת ומיד. לא, צריך לקרוא בדרך כלל למישהו עם מקצוע, מישהו עם ניסיון, שיכול לדבר איתם לאט, בשקט, להסביר להם בדיוק. מה זאת אומרת? לי עשו את זה חד ודיאל, ותראה איך יצא. טוב, לא משנה, אתה צודק. בדיוק. בכל מקרה, תעשי לי טוב, תנסי להיזהר פעם הבאה. אני לא רוצה אני יודע שהכוונות שלך טובות, אבל אני לא רוצה שתעשי את הנזק שנגרם לך לילדים אחרים. זה מה שרציתי להגיד. תודה. יותר מעצבן כי אתה צודק, אבל בסדר. Stop being right, it's annoying. טוב, עדיף ל... לפחות אנחנו רואים עין בעין בעניין הזה. לילה טוב, שיר. לילה טוב. והוא יוצא מהחדר. אוקיי. והוא, כמו שאמרתי לך, שלח הודעה בסנדינג. רגע, ברח לי השם שלו. אוקיי, אם מישהו זוכר מה רוצה לעשות עכשיו, הוא יכול, בזמן שאני אמצא את השם שלו זריז. אם לא, אז אני אחפש כמה רגעים. בוא נעשה הפסקת שירותים קצרה. שור. Everybody take five. אוקיי. ערן. מחכים לילה. ערן דגנבט. דגנבט. שם אהוב עליך. זה שם כל כך מטומטם. אתם יודעים, כששלחתי לרן את השם הזה, הוא אמר, No silly made-up names, please. כן, because it's a silly made-up name. It was just made up by the official source for Forgotten Realms or some shit. מי זה הבחור הזה? או מה זה? הוא כרגע הסטוורד של מית'רל הול. והמנהיג של בטלהמר, למעשה. טוב, בשביל להעביר את הזמן... קלב לב. אפ! אפ! קדים! קלב לב. חמוד. אלמה. אלמה חמודה. חמודה, כן. מה עוד? טוב. אז אני אומר, רגע, אז העברנו יום, הורדת לי את הקסם הזה, נכון? לא, החלטנו שתישאר עם זה. שור. אנחנו אוהבים את העברוסים אחד כריזמה. כן. שור. ככה הוא לא מאפיל על אף אחד אחר. עברוס, יש לו עדיין אינטליגנציה, he still can take money and just pay somebody to do it. אוקיי. אבל נראה לי שאתה לא רוצה שנבזבז את המשאבים. אתם הולכים לישון? יפ. אוקיי, אתם הולכים לישון. רגע. לפקסם. One day forward. רגע, לפני. עכשיו עדיין ערב, כאילו לפני שאנחנו הולכים? כן. בערך 7-8? כן. במיטריל הול בערך השעה אני מניח זה אותו דבר, אלא אם כן יש הפרשי שעות מוזרים? לא, אין איפה ששעות. מעולה, אז I will cast sending to דגנבט, I will tell you, דגנבט וייבירד. ונגיד, שלום אדוני, זהו רגנר, מדווח.
צריך לספור, שמישהו... אתה לא סוכר את הפעם? מדווח, 5. מעולה. מצאתי את אבריל, יש לה את הכתר, הכרתי את השושלת שלה, היא יכולה לפתוח את חדר המלאכים. 20? 22, לא? איזה הכנות והוכחות עוד צריך? נגמר. הם די יענו לך ו... רות, הבנתי, המשלחת הרשמית תשלח בהקדם. אוקיי. בזבוז של מילים, אבל בסדר. Are you poopy? אני אסביר לך, שחר, הם גם בתים צבאיים, עשו להם הכשרה בנדבר. אם אתה אומר קיצורים, האם זה נחשב מילה אחת או כמה? אני מניח שזה אחד, כמו שדוח זה מילה אחת וכל שאר המילים האלה. זה כמו שחפוז, זה מילה אחת ולא שלוש, ולא שתיים. הדבר הבא שאנחנו רואים זה יער חשוך. ופשוט עצים עוברים, עצים עוברים, מישהו רץ עכשיו את התפיפות, ואז מישהו נופל עם הפנים בערימה של עלים ובוץ. איך שיר נראתה כשהיא הייתה צעירה? היא הייתה בת 12 בערך. בת 12 היא הייתה בשדופל. או שווה ערך לזה ב... כן, היא הייתה בשדופל, היא הייתה לבושה ב... במדי עבדים בשדופל. כל חשוך, השיער שלה היה קצר כדי שהוא לא יפריע ולא יצריך, לא יהיה צריך לאסוף אותו. פשוט. זהו, היה לה חגורה עם כמה כלים שהייתה עובדת איתם, פה ספוק, פה זה לניקוי, פה אנד קרוס בואו, שפשוט משום מה החליטו. אז היא כרגע לובשת פחות או יותר את הבגדים של גופה, והיא רצה דרך היער הזה, חשוך, קר, מנוכר. אני מסתכלת אחורה והיא רואה צל לא ברור עובר דרך העצים, וכשהיא מסתכלת קדימה היא פשוט נתקעת. ונופלת אחורה, כי איזשהו גוש עצום של משהו חוסם לה את הדרך, מכסה חצי מהסדריה שלה, אז הדבר הזה מחייך, ושיר מתעוררת. אני רוצה שתגלגל 1-10. אוקיי. אלה, את לוחצת על הלונגרס שלך? שאני אלחץ לך. תלחץ. אחד. Your maximum hit points is reduced by 1. 91 HP. איזה יופי שאני יודע לגלגל נמוך. שצריך. כן, באמת צריך, כן. כמו שאומרים, on a long enough timeline, the survivability of everyone drops to 0. שיר חוזר לרגנר ואברוס בבוקר, מחפשת את שניהם. תיקנת את אברוס כבר? אוקיי, אז החלומות המוזרים שהיו לי אחרי שהרגתי שם את העוני, שגרמו לי להרגיש לא טוב, נראה לי חזרו, אבל הם חלומות שונים, אז אני לא יודעת מה עכשיו. עוד משהו רודף אותך? The Greater Restoration היה צריך, נכון? אתה רוצה לנסות? לא, זה היה... נראה לכם זה עוד קללה ששמו עליי? מה אני יכול לדעת על זה? האם אני יכול לגלגל על זה? Identify לא מזהה קללות? מזהה אפקטים קסומים על אנשים ולחשים על אנשים. אני אעשה על שיר Identify. אתה לא לומד משהו חדש, לא משהו שאתה כבר יודע. נראה לכם זה עוד קללה או משהו כזה? אני קצת דואג, נראה שירדת במשקל בשבוע האחרון. כזה בודקת כזה את הבטן, את היד. באמת?
ארוכה. תוודאי שאת אוכלת טוב. והתאמנתי הרבה בזמן האחרון. אני רואה בגלל זה, אולי לא אכלת מספיק כדי לאזן את זה, לא משנה. נדבר על זה אחר כך. אז נראה לכם יש עליי עוד כללה משהו? אני לא מרגיש. אני יכול לנסות להסיר כללה, אם את חושבת שאת מקוללת. אני לא יודעת, זה מה שהיה פעם קודמת. יש לך רמוב קרס? אני עכשיו בודק אם יש לי איזה מוכן. טוב, זה הגרייטר רסטוריישן שלך, ורוס, תוריד את היעלום. את ה-200 זהב הורדנו כבר, כאילו מה שצריך. שור. בוא נבדוק רימוב קרס. כן, רימוב קרס, איפה זה? ממש 3 לדעתי. אתה צודק. טוב, אני אנסה רימוב קרס. אני אחזיק בטיליון, אגיד כמה מילים, ואגע לה בכתף. אתה יכול לגלגל לי פשוט את הספל אטאק שלך? שור. ספל אטאק. זה פשוט סטרייט וויזדום. לא, כולל הפרופישנסי. נכון. שניהם. פשוט תגלגל D20 ותגיד כמה אתה נוסיף. אין בעיה. איזה שלנו זה פלוס 4 כבר, לא? כן, פלוס 4. פלוס. אז לרגע אתה רואה שוב איזה נמוך? אני חושב ש... למה? יש לו 6 ו-6 ו-4. 4 זה רק הפרופישנסי. כן. וויזדם צריך עוד. 21. מה שרגנר עושה נראה לשיר מאוד מרשים ומאוד משפיע ומתית לחש ו... אוקיי. נראה מה קורה מחר אחרי לילה, ואז אני אדע. אוקיי. יש מגל שתהיה ללכת לעצמך. אבל זה כן היה ממש מגניב רגנר. את מרגישה שונה? לא, אבל אני לא יודעת, נראה אם זה יחזור גם מחר, החלום המוזר. אוקיי. אברוס, באת להגיד משהו? יש מצב שצריך ללכת לאמצעים קצת יותר כבדים. אבל נראה. מה כבר יותר כבד? Greater Restoration, זה יותר כבד. יותר כבד? אוקיי. אבל נראה אם זה פועל מחר או לא. בוא נתחיל בזה ונתקדם הלאה, נראה מה קורה מחר. בוא לא נבזבז את כל הקסמים של רגנר. אוקיי, אתם רואים את אברוס כזה, טוב, אני צריך שעה עבודה. תנו לי. אברוס כזה מותח את הבור, אתם רואים אותו כזה יורד, ואתם רואים אותו כזה, אוקיי. זה מסרטט, טה-טה-טה, וזה ככה, ואופ. רגע, אני צריך אבל שכולכם תהיו לידי כדי שאני אראה אתכם. אוקיי. וזה ככה. פשוט מסרטט עד שיש חתיכת דף שפשוט עומדת בבור בשביל ה-tiny hat. שוב הפעלה, זה פשוט לגעת בה? או מה? לגעת בה ולומר אפצ'ינג? לתלוש. אתה תולש את הדף וזה ייפתח. אסור לשים ילדים בתוך הבור. מומלץ שלא. האמת שזה כאילו יחסית גבוה בבור, אז ממש אתה צריך כאילו להיות בקצה של הבור וכאילו למשוך את זה. מה עשית? חידשת את הטייניאט? כן. מעולה. אני מניח שאתה 15,000 שעבור עושה ככה, אנחנו רוצים להפקיד? כן, אנחנו כרגע נפקיד אותם. The Bank of Skull? כן, אותו בנק שיש שם. כן, נראה שאין שם מס הכנסה פעיל. אנחנו הרפתקנים, אז כאילו... אני חושב שאם היום זה היה, זה היה כנראה מס רווחי הון. כן, אבל מזלנו, זה לא. יפ. 6 פה, 3 פה. אבל... חזרנו שוב מעל ה-60,000, יפה. מה שכן, אני כן רוצה לקנות ב-1500 גולד את זה לקונטייג'נסי. אוקיי.
קונטינג'נסי. קונטינג'נסי זה של דרואידים, אתה לא דרואיד. נכון. אוקיי, אז הורדתי 1500 מהבנק שלנו. ושיר עולה, השיר אחרי שתעשה, זה תלך לקחת את השדופל שרד. כזה, תבקש עזרה מרגנר אם הוא יכול להתקין את זה בצווארון של השריון שלה. אתה רוצה רק לבדוק את הפלייט ארמור? כן, בוא נבדוק את הפלייט ארמור ואת המייס. כן. דבר אלינו, אירן. מה אתם עושים? מה זה הפלייט? בוא, רגנר יבחן את הפלייט ארמור ואת המייס, לראות מה הם. הם שניהם נראים לך מאוד איכותיים. וללכת מחשבת, הפלייט ארמור מאותר כמו שריון של אצילים, המון המון איתורים וטרימינגס ודברים כאלו, ויש עליו מקדימה סמל גדול של, של גביע שמוטבע עליו סמל של שמש, והעלה נראית כמו עלה רגילה, חוץ מזה שמדי פעם אתה רואה עם כזה הילה שאתה מזהה כאנרגיה אלוהית. אבורוס אמר שהוא עושה אנדנטיפיי גם. את רגנר גם יכול לעשות אנדנטיפיי, הוא פורג' קלריק. שניים יכולים לעשות. שור, אני אעשה אנדנטיפיי. המייס הוא מייס אוף דיסרפשן. אני רוצה להסתכל על זה. חכה רגע, אני אשים לך אותו באינבנטורי. זה נשק נגד אלמתים. אוקיי, מעולה. אני גם זרוק את זה לצ'אט על הדרך, אם אתה כבר מכיר. אני לא יכול לזרוק דברים כאלה לצ'אט. ככה אני יכול. והשריון? השריון, אתה מזהה? It's a plate plus one. נחמד, אבל לא... אני לא באמת צריך את זה. אני מעדיף את המיטריל ארמור שלי. טוב, אני בכל מקרה לא בעד למכור את זה. אני כן הייתי אז רוצה שנחזיר את זה לקבר, שיהיה לילדים לפחות. יפה, זה נשמע לי מכובד. כרגע שניהם אצל רגנר. כן, זה אומר לדעתה. אין בעיות, אני אשים את השריון בפורטבול הול. אוקיי. עקרון מייס, כל פעם שאתה פוגע באנדד ונשאר לו מעט חיים, הוא מקבל דיסטרוי או טרן אנדד. נחמד. הוא עושה אקסטרה נזק לאנמתים. כן, מגניב. אחלה של מייס האמת. בוא נראה רק משהו. אוקיי. כן דורש אטונמנט. אז תחליט אם אתה רוצה או לא. הבנתי. באמת שהשיים בסוף נחזיר לו את שניהם, נגיד אנחנו לא משתמשים בזה ואנחנו רוצים שישאר לצעים שלך. אני גם קורא איתם בסוף, כאילו זה גם זה. שכחתי לציין, כשאתם יוצאים החוצה מהווילה, אז אתם רואים באמת אחד מהשומרים של המשמר עומד בצד מאחורי ומעל שני ילדים קטנים, נראים בני פחות מתשע, בערך תשע, ומדברים עם מה שנראה כמו זד סגול. לבוש בגדימות צהובות כחולות, נכון? תיאר את קיירו, שואל מה התיאור הנכון. קיירו כבר לא זד, אני מזכיר לך. נכון. בנדם, לבוש בגדימות צהובות כחולות כאלה. הפכנו אותו למשהו אחר. כן. אוקיי, על הדרך... בוא נראה, יש לשיר מסאג'? לא, האמת שגם בראש שלי הוא כזה, ואז הבנתי שכזה, רגע, לא, הוא שונה. שיר כזה דופק, כזה עושה שלום לקיירו, ואומרת לו כזה בוא רגע, ומספרת לו על האנצסטורס למטה, שרוצים ללמד את הילדים, שרוצה לפגוש את הילדים כדי לוודא שילכו לדרכי אור. אז הוא אגיד. כן, אני חושב שקיירו יחליט, אבל הדבר הגיוני יהיה קודם, to get them situated, to get them... get them a home, ואז... כן, ברור. חוץ מזה, אני רוצה גם לבדוק את זה בעצמו, לבחון שכל בסדר. כן, ברור. אוקיי. קיירו, למה אתה לא בא איתנו? אתה רוצה ללכת למבוך מחר.
אבל אתה יודע שזה מאחוריי ושיש לי עכשיו את המעון של הילדים מספר. אוי, סליחה. סורי, לפעמים אני צועץ, יש לי, יש עליי קסם שהמוח שלי לפעמים קצת... הוא שם עליך יד ואומר, כשתרגיש בנוח לפרוש, אז תעשה זה. נראה לי שלא תזיק לך קצת מנוחה. There is no rest for the wicked. Evil not rest. We should destroy it. There is no time for it. ברגע חלוטי שקראת לנו מראשיים אברוס. לא, לא, הרעים לא נחים. Evil has no rest and a so shunt eye. טוב, שיהיה לך בהצלחה עם זה. תודה, שמור עליהם. ילדים טובים. מה אבריל עושה עם הכתר? למה אותו בכספת? בתוך כספת. בתוך כספת. שתשאירי אותו אצל ההורים שלה. כן, כנראה עדיף להשאיר אצל ההורים. כן, יש להם שם אזור אחסון ממש טוב וכל התחשבים. האמת, אני חושב שאולי כדי שניקח את הכתר איתנו מאחר ש... נראה שכשהוא לא איתנו... היא אפילו לא מנסה אותו? האם אברי מנסה עם הגלימת ערב הקרועה שלה לשים את הקשת? קשת את הכתר. להחליף לבגדים יותר יפים, מוצאת מראה, אז היא מניחה אותה כזה בצורה חגיגית. רק כשאת שמה אותו עלייך, את מרגישה שהוא מיוחד, את מרגישה שזה המקום הנכון שלו. I feel pretty. או, לשים אותו אצל ההורים, כל כך רחוק ממני. אני לא חושב שזה רעיון טוב, אני חושב שאנחנו יכולים לשמור עליו כשהוא נמצא איתנו. כשהוא לא איתנו, יכול ליפול עליו. את יכולה ללבוס אותו לקרב. אבל עלול ליפול. לא, אם שים אותו כמו שצריך, הוא לא ייפול. מקסימום, אם את מפחדת, תבקשי מרגנר שיכין לך מין קליפרים כאלה לחבר אותו לשיער. אני לא מאמין שהכתר הזה ייפול, הכתר הזה בנוי בצורה טובה. לא יודע, הוא נשבע, הוא יכול, אני מפחד שהוא יישבר ממנו. אז תקן אותו שוב. היא חוטפת הרבה מכות. קח אותו שוב לטיפול. I'm just saying. אין לי בעיה שנביא אותו. ניקח אותו שוב לתיקון. אתם רוצים שנלך לג'ולרר ונבקש ממנו שישמור אצלו סטוק לצורך תיקון ונשלם לו על זה שישמור סטוק? סטוק של מה? קריסטלים, לתיקון, במקרה הצורך. אני מהספציפים האלה לתיקון. זהו, הדבר הזה ייחודי. כל עוד הוא חוטף חבטות קטנות וסריטות זה משהו שאני יכול לטפל בו אחרי כל קרב בלי בעיה. אוקיי. אני רק נוהג לכם חבר'ה, זה הכל בסדר. אני מעריך את זה. בכל מקרה זו הבחירה של אבריל. נכון, זו הבחירה של המלכה. באירועים רשמיים או בכתר, כמובן. כן, מאוד יפה, אני לא רוצה להיפרד ממנו. אני אשמור אותו אצלי בתיק כרגע. אז יאללה, בוא נרד למטה. למבוך! למבוך! אחרי שעה שהוא עלייך, you automatically attuned to it. אבל אם היא כבר יש לה שלוש, יש לך שלוש? אם יש לה שלוש, היא בוחרת על מה היא מוותרת. אני חושבת שיש לי שניים. אז אפשר ללכת לאינבנטורי שלך ואת יכולה להסתכל. יש לך פליים טונג. יש לך עכשיו את הקראון אוף קינג מלאר. אז הוא יהיה השלישי. את רוצה לגלול בדף דמות שלך ולראות מה הוא עושה? ולספר לנו? הקראון? אני לא נוגע בעכבר כדי שתוכלי להיכנס באינבנטורי שלך ולחפש. קדימה, אלא את יכולה. אנחנו מאמינים בך. הכל כל כך קטן. אני מצטער שאני משתמש במינימום סייז. כן, יש לך יותר משלוש עלייך. נראה לי עברת אותו, בטיפה למעלה. הנה, קראון אוף קין מלר, בדיוק. שנייה, אני רגע מתקן אותו. רגע. אוקיי. יאללה, חצי על הקובייה ליד, שיזרוק לה. העלמת אותו. החזרתי אותו. יאללה, זריקי לנו לצ'אט מה הוא עושה. נחצתי על הקובייה, לא עושה כלום. עשינו, תבטלי את הקונסיום. את הקובייה, את ה... רק כדי שנראה.
Mace of Destruction זה כזה נשק חמוד. Disruption. לא, אבל הוא דורש attunement, זה לא שווה את זה. Resistant to psychic damage, nice. Against the fact that would charm you, nice. Ooh, nice. Bardic Inspiration. לא בדיוק, אבל כן, זה... קרוב. יותר חי לקרב, היא לחמו. Yep, she is the queen. Yep. He is the queen. Nice. זה יהיה שילוב מאוד מאוד נפלא עם Guiding Bolt. הטיון זה פשוט למטה או שזה בעמוד נפרד? לא, לא. את צריכה לסמן אותו במגן, כדי שיהיה לך equipped. נראה לך איזה סימן של מגן ליד האייטמים בצד ימין, נכון? כמו לדוגמה ליד הברום אוף פליינג יש מגן שחור, ליד הקלוק אוף פרוטקשן יש בשחור את המגן, בדיוק. עכשיו כן, עכשיו תראי, יש לך את הקלוק אוף פרוטקשן, יש לך את הברייסרס אוף דיפנס. יש לי קלוק אוף פרוטקשן? יש לך סטון אוף גוד לק ויש לך פליים טונג, שזה ארבעה אייטמים שדורשים אטונמנט. יש לי פה חמישה אייטמים שדורשים. עכשיו יש לך חמישה, את צריכה לוותר על שניים מהם. אני אוותר. וגם כשאת שמה את הכתר על הראש, את שומעת סוג של מקהלה של קולות בתוך הראש שלך, אף אחד אחר לא שומע את זה, שפשוט אומרים לך ברוכה הבאה למשפחה. ואלא אם כן עשינו שינויים לא טובים בדף מול בפאונדרי, אני חושב שאפשר לעשות רימפורט. נכון? אני חושב שכן. אני לא יודע. מי יודע? מעבר ליכולת. אני כן הייתי ממליץ לך להחליף את הפליים טונג ופשוט בנשק פלוס 3 או פלוס 2. כי אז הוא לא דורש attunement. או, איפה הוא? אז היו לי איזה 6 חפצים באטיונמנט. לא, לא. ההורן הוא לא attunement. הורן וברום אוף פליינג הם לא attunement. נכון. נענו. מה שצריך attunement זה... Stone of Luck, Cloak of Protection, Crown of King, Bracers of Defense, The Flame Tongue Greatsword, אלה היחידים שהם attunement. אני איבדתי אותך באמצע הרשימה. נתחיל מלמטה, למעלה מה attunement. Crown of King Miller, attunement. כי ערן אמר. ערן אמר, אני פשוט זוכר מה attunement, מה לא. ערן אמר שזה attunement. אוקיי. גדול, אם תפתחי אותם, יהיה כתוב לך attunement required בסוף, לדוגמה. שנייה לוקח את האכפר. Stone of Good Luck. הם לא הוסיפו את זה פה. זה Stone of Good Luck, רציני. הם לא כתובו את זה על Stone of Good Luck, שזה מוזר. אבל... משהו פה לא פועל לי. אני מנסה להראות לך. הקראון אוף קינג מלר. זה באמת לא זז לי פתאום. אני לא נוגעת באחבר. כן, לא, זה האינטרנט אצלי. תורה רשום required attunement. בגדול זה היה אמור להיות כתוב לכל מה שאני required attunement, אבל זה לא כנראה מייבא אותם טוב, אז... קראון אוף קינג מלר דורש attunement. אני חושבת עכשיו re-import לאבריל. אנחנו בטוחים שכל מה שאצלם מעודכן? עד כמה שאני הצלחתי לראות. אוקיי. אלא אם כן, אלא תגידי לי אחרת. מה שיש לי ב-D&D Beyond זה כרגע שני חפצים באטיונמנט. כן, זה כבר שאני ראיתי. וזה כנראה לא מעודכן. זה יתרון בלהיות ברברית. אין יותר מדי שטויות. אין איזה לחשים חדשים עם הדרגות, מה זה השטויות האלה? יש לך לחש, זה נקרא פיסט. כן, אני רואה מכל הדברים ש... רגע, אז איזה חפצים יש? בדין ביון לפחות, הסטון אוף גוד לק לא אקוויפט והקלוק אוף פרוטקשן לא אקוויפט. אוקיי. מה שאמורות בקסומים זה ה-Horn of Endless Maze, Bracers of Defense, כן. ו-Broom of Flying, כן. Stone of Good Luck, Shield +1,
cloak of protection, armor of psychic resistance, ואתה הוספת עכשיו את הקראון. זהו, אז היא משתמשת, היא משתמשת בקראון, בברייסרס, בפליים טאנג, בהורן ובברום. זהו. כל השאר unequipped. איבדת את הקלוק אוף פרוטקשן. לפני הרבה זמן ויתרתי עליה. אוקיי, let's re-import. Because now Ebryl is a fully guardian barbarian. וואו. לא, הוא זה של הטוטם של הינשוף. אני לא חושב שיש טוטם ינשוף. לא, היא אמרה, זה של טוטם ינשוף. אבל אני לא חושב שיש טוטם ינשוף. זה לא משנה. לא, זה גם בגלל שזה כאילו רוחות של האבות, זה הוא. אוהו, אוהו, אוהו. איך עושים גמדים? אוי! אז זה מה שאת שומעת. אוי! קללות וגמדית. קללות וגמדית. גרלי, איך זה היה? לא זוכר אפילו. אז זה שהיה לך פעם אחרונה זה היה מדהים. אה, כן. אין כמו הקללה הדו-שבועית של קלוד. אוקיי, so everything should now be set. אל תשכחי את הספיריט שילד שלך, ו... ולא לשכוח לומר לערן לעשות סימון כלשהו על אויב, על האויב הראשון שאת פוגעת כל תור כשאת ברית. ו-Ancestral Protectors. וכן, יש לכם את Consult the Spirit, שזה אני ממש מצפה שתעשי בזה שימוש. זה היכולת שאתה שואל את הרוח על האזור, משהו כזה, לא? יש לי איזה שני לחשים, לא. תגידי רוח, מה נראה לך? זה, יש לי שני לחשים, אחד מהם זה החיזוי עתידות של מה הפעולות שלה יעשו, והשני זה... מה הוא עושה? כן, יש לך אוגרי או קלרוויינס. אוגרי זה מאפשר לך לשאול כמה שאלות על העתיד, וקלרוויינס מאפשר לך לשמוע או לראות מקום רחוק. הם שניהם עכשיו בספלבוק שלך. וזה שאת ברברית זה לא אומר שלך ספלבוק, יש לך ספלבוק. לדוגמה, אם את רוצה ששיר תשגר אותך ואת כולם, נקודה מסוימת, את יכולה לעשות את הקלרוויינס, לראות את המקום, לומר בדיוק את הכיוון והמרחק, ואז שיר תעשה טלפורט לכולם. Location familiar to you, or in an obvious location that is unfamiliar to you. במרחק של אחד מים. כן, זה יכול גם לעבוד וקטורי. אוקיי. זהו. אני זז, כי גם ככה אנחנו סוגרים, נכון? רגע, יש לו עוד שלב אחד שלפחות שאני יכול לחשוב עליו. אוקיי. שהיא רוצה את השדופל שארד שלה. אני מניח שאברוס מלווה אותה. בוא נלך לקוסמים בשאלה, לקוסמים? קבוצת הקוסמים מהשדופל ששיר הגיע אליהם. ששואל אותם, לאיפה הרטיס שלי מהבית? כשאתם מגיעים לשם הם באותה דירה נטושה שהם פשוט פרסו סמיכות כדי לחסום את החלונות השבורים. יש פה כמה שולחנות שהם אלתרו, ואתם ניגשים למישהו כנראה המוביל ביניהם. הוא רוכן מעל שולחן, עליו פרוסים מספר תיקים, אברוס מזהה את זה בתור התיקים שהוא הביא. יש כמובן איזה ארגז נפרד שמכיל עוד כמה, ו... כל התיקים פתוחים, יש שם, יש שם כמה, שנייה, איפה זה הסתכלתי על זה? כן, יש שם כמה תיקים פתוחים, ליד כל אחד פתוח פחות או יותר על איזשהו ציור כלשהו, של, לא סליחה, כולם פתוחים, על על דפים מלאים טקסט של כתב יד קצת משוגע, והוא מסתכל ספציפית במרכז. יש תיק אחד, התיק היחידי עם איזשהו ציור של של מי הוא מדבר, ו
כששירים מגיעה ואת ככה פשוט מתפרסת לי ושאל איפה השארדפל שלו, שארד שלי? פשוט ככה מצביע על הצד, יש איזושהי גוש קטן עטוף באור או איזשהו משק כלשהו בצד, עומד על אחד הכיסאות וזה משהו שפשוט להסתכל על התיק הזה. היא הולכת, מרימה את זה, פותחת. יש שם מה שנראה כמו גוש אובסידיאן. אברוס, זה לא מרגיש כמו הבית. זה כמו הבית. כך תרגיש, נכון? זה הבית. איזה הרגשה טובה. זה מרגיש כאילו, זה מרגיש כמו מתכת שכרגע יצא מהפריזר, וזה, and that feeling doesn't go away. I know, like home. ואז הוא מסתכל חזרה ורואה את אברוס ומסמן לך להתקרב. נראה לי הם מצאו דברים של הקוסמים, בוא נראה. סורי, ממש חייב לאוף, מסתבר שיש לי פגישה עם זה, סורי. אוף, כמה דקות האחרונות? אני... לול, באמת! כן, נו, רק שתי דקות. אוקיי, אז הוא קורא לך ומצביע על תיק פתוח ששם רואים ציור של מישהי שנראית לבושה בגלימה צהובה וכחולה, הברדס נפול מאחוריה, יש לה שיער אדום שפשוט ככה קצת גולש בפיזור מעבר לכתף שלה ונמשים, נראה שהיא קצת קצת מחייכת, והוא מצביע על הדף הזה ואומר, רציתי שנחפש מישהו שאולי חיפש דרך לשבור את החוק של מיסטרה, אז אנחנו חושבים שהיא זאת. הוא פשוט ככה מצביע ככה, דופק את האצבע על התיק, ואנחנו רואים שכתוב ככה בגדול בראש הדף, כתוב ג'זירה קסל הרפ. ופה אנחנו נעצור. מעניין. יכול לרשום את השם? כתבתי. לא רואה, אבל בסדר. טוב, סגור. תודה רבה, אירן. אוקיי. סליחה שאני בורח בזה. האמת, גם אני חייב לברוח ממש. אוקיי. אנחנו, אז כנראה שנמשיך בפעם הבאה. כולם הולכים. כנראה נמשיך כבר מהמבוך. כנראה זה סצנה קטן לפני, כאלה אם אתם רוצים פשוט לקחת את זה וללכת. אוקיי, סבבה. טוב, אז זהו. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. Stay good. Have fun.